have a presentation, but thank you. Ricco fai gamme, viga malbella, lo mi pua malbella. Zot malice lo era. לא ראית כזאת, זה היה עצוב. לא פשוט. מעלית מעוצבת אמיתית. כן, יודע. זה לא סתם. מעלית מעוצבת. האמת שככה צריך, עולים לחמש פקח יורדים כל הזמן. זה הכל חמישית. זה הכל חמישית. זה הכל חמישית. לא, זה השישית. אתה לא ספר אותה נכון. הנה, תקל. קומה ראשונה זה לא קומה קרקע. נו, ספרתי את הקומה הראשונה. אפשר. טוב. אני תקל את הקומה השפינית. Shake it. Can you call? Thank you.